אבותינו אברהם יצחק ויעקב. הוא יברך את הקהל הקדוש הזה עם כל קהילות הקודש. הם ונשיהם ובניהם ובנותיהם וכל אשר להם. ומי שמייחדים בתי כנסיות לתפילה, ומי שבאים בתוכם להתפלל, ומי שנותנים נר למאור ויין לקידוש ולהבדלה ופת לאורחים וצדקה לעניים. וכל מי שעוסקים בצורכי ציבור ואמונה, הקדוש ברוך הוא אברהם, יצחק ויעקב.